גם כי הוא ממש ממש מגיע לחבר'ה האלה שאני אזמין אותם לבירה אחרי שהם באו לו פה בכיף שלהם לעשות מוזיקה. לא בירה, סליחה, למה? למילצ'יק? כן. אז זהו, יש... בגלל שהבטחתי שיהיה כובע פתוח לתרומות, אז הבאתי גם כובע, ויש אבל גם קופסת טישו שהיא לא טישו, אלא קופסת התרומות. שהיא קצת יותר רשמית מהכובע, אבל לבחירתכם. זהו, זה השיר האחרון, כוכב נופל. עם כולם. שנשבר על החול מלא
Yeah.